לצאת מהשורות, ואם אתה רוצה הרי לך גם להיות, רצית להיות אחד כמו כולם, אבל אתה שונה. אל תדאג, בסוף הכל עוד יסתדר. אל תדאג, שונים שווים יותר. לחצר האמונה, פוץ מעל כל מה שחוסם אותך. שמוביל אותך הוא כוח מחשבה. אנשים תמיד הם חוששים מכל מיני פחדים, ואין סיבה למכשולים. שוברים את הכלים, תזיז אותם בכוח מחשבה. אל תדאג, בסוף הכל עוד יסתדר. אל תדאג, שונים שווים יותר. לחצר האמונה, קפוץ מעל כל מה שחוסם אותך. שמוביל אותך